shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah. Drink. Swalla la. מה קורה אנשים? כמו שהבטחתי לכם, יש לי אפיק צ'סט, ומה שראיתי היום בחנות יש לי עוד אפיק צ'סט. אז כן, היום אנחנו הולכים לפתוח שתי אפיק צ'סט. בואו נתחיל בפרי צ'סט. חרא תיבה, כן, כרגיל. עוד חרא תיבה. אז בואו נתחיל באפיק צ'סט שלנו, שיצא לנו. סקליטון ארמי, 3 לייטנינג, 6 טורנדו ו9 גארץ. אוקיי, אנחנו הולכים לפתוח עכשיו את האפיק צ'סט השנייה. קלון, 4 לייטנינג, למה? 6 פרינטס, באמת, ו8 אקסבו. טוב, אז שני התיבות האלו היו אחר הדבר, באמת לא קיבלתי שם בואולר, זה מה שאני רציתי, בואולר, אבל לא קיבלתי שם בואולר. אז עכשיו אני הולך לבחור מה אני רוצה לשפר. ברור שאני אשפר את הפרינץ ללבל 4, הוא ממש טוב, אפילו שאני לא משתמש בו. טוב, אז כן חברים, בוא נצא עכשיו ישר לקרב. כן, אני מה זה מבואס שלא יצא איזה בואולר או פויזן או משהו כזה. אוקיי, בוא נשים על זה פויזן, על זה אני אשים מיניונארד, ויש לו אייס וויזרד, איזה כיף. אני אשים עליו בואולר. יאללה, תעוף לטיזי, מה? עכשיו אני אשים אייס וויזרד. אוקיי, לא טוב, יש לו מגה מיניון, וזה ממש לא טוב. המגה מיניון הולך להרוס לי את הבואולר הזה. כן, הוא הרג לי את הבואולר. אייס וויזרד ייתן כמה מכות נראה לי. לא, הוא אפילו לא נתן מכה אחת. איזה באסה. זה מבאס אותי חברים קצת, אבל לא נורא. סך הכל אחלה בן אדם, הוא יודע לשחק. אני אשים וויזרד מאחורה, ויש לו עוד פעם טייס וויזרד, איזה כיף. ממש עוזר לי. האליט ברוק שלי נתן מכה, כמה וויזרד. יואו, אני הולך לדפוק עליו את זה. אני חייב, זה הולך להיות טוב. רק שהוא לא עושים את זה. שהוא לא עושים פויזן. טומסטון. טוב, עכשיו אני חושב שהוא עושים את הרויאל. כן, הוא שם את הרויאל. ואנחנו צריכים... לא, זה לא טוב. בכלל לא טוב. אוקיי, פויזן על הכל, פויזן על הכל, פשוט פויזן על הכל, זאפ, אוקיי. וואי, אין, הוא יריב ממש טוב. יהיה לי קצת קשה לנצח אותו אני חושב, או שאני בכלל לא אנצח אותו או משהו. נראה לי שאני אנצח. לא נראה לי, אני לא בטוח, אבל אולי. רוב הסיכויים שאני כן. שזה ממש טוב. שאם אני אנצח זה יעזור לי. שים פויזן. אני הולך להגן עליו עם האליט והמיניונארד. אוף. הבן אדם הזה כל כך מבאס. למה? למה אתה מבאס כל כך? די, אני לא מאמין. זאפ מהז'ורנל. אוקיי, יודעים מה? זהו.
אוקיי, בסה. זה לא הכי זהו, אבל... אוקיי, בולר. עכשיו בואו נראה מה הוא הולך לעשות עם זה. כן, אני חייב אוגריידר וניצחתי. נו. פאק, יש לו פיירבול. יש לו פיירבול. קשה. לא נכון. לא. וואי. משחק טוב. good luck, סליחה. אחלה בן אדם באמת. טוב, עכשיו עוד נשחק עוד משחק. כן, מה לעשות. כן, יודעים מה? נתחיל עם אליט אייס וויזרד. לא, אני אתחיל עם וויזרד, אייס וויזרד ווולר. כן, אני חייב, אני לא צריך, אני חייב. כן, הגענו על זה. איכשהו. אני עדיין מבואס שלא קיבלתי בולר. אם יש לו פיירבול, אני מה זה כועס עכשיו. אוקיי, אין לו פיירבול, בוא נצא עליו עם פוש. מטורף. חייתי. ובום טראחץ. איזה מגדל. כן, אז יאללה, ניצחנו אותו ככה בקל. טנקס. זהו, הוא ידע שהוא לא יכול. אבל זה לא היה כיף. באמת. סילבר צ'סט, איזה בסה. ונכון הטורניר שהבטחתי לכם מתישהו. אולי יצא עוד איזה שבועיים. בסוף לא היום. וגם לא ביום שבת. אז סליחה. כי למה הוא מתבכיין? לא, אל תתבכיין. מה? אוקיי, בוא נראה מה הוא הולך לעשות על זה. עכשיו אייס וויזרד. ככה שזה יראה את הבניין. זה מה שאני רוצה. זהו. אני בערך הולך להפסיד עכשיו בגלל הג'יינט סקלטון שלו, ואני לא כזה מרוצה שיש לו ג'יינט סקלטון. בדק. אייס וויזרד שלי חי. זאפ. מה זה הזאפ החרא הזה? אייס וויזרד נותן 2, 3, 4 מכות. פויזן. נו, מה זה הפויזן הזה? בוא'נה, הוא יותר טוב ממני או משהו? יודע מה? שים את הג'יינט סקלטון. שים. נו, שאשים, ואז אני אשים את זה, ואז אשים את זה. בוא'נה, די, לא עם הג'יינט סקלטון. עכשיו זה ממש לא טוב, לא יהיה לי עכשיו הגנות. מה הוויזרד לעזאזל עשה? מה הוא עושה? כן, זהו. נהרס לי הבניין בגלל גובלין ברל, איזה יופי. עוד שנייה הוא נהרס. יואו, איזה זאפ, חרא. טוב, יודע מה? ככה איתה? די! אני חייב לנצח אותו, מה אני כזה? כן, אני לא כזה לא חושב שאני הולך לנצח אותו, כי יש לו דק יותר מדי מסוכן בשבילי. וויזרד, אליט. עכשיו גם לא יש אייס וויזרד, איזה הרבן. חרבן. טרולולולולולולולולו. הוא חרבן. טרולולולולולולולו. הרבן בן. איזה בסה יש לו, גובלין ברל. זאפ. טרולולולולולולולו. איפה הגובלין ברל שלך? כי יש לי וויזרד שתים לי קצת. מיניון ארט? עם פויזן? אוקיי, יש. יואו, אנחנו בשוויון, וזה
הולך כל כך להפתיע אותו. וויזארד, וויזארד, וויזארד. איזה מניאק. לא. אני רוצה לראות שאפשר להגיע עכשיו ללבל 8. אוקיי, יודעים מה? עוד אחד. טוב, בוא נעשה, די. לא בא לי לראות אותו. עכשיו בוא נחכה לייספיר. אוקיי, הוא מטומטם בצור. הוויזארד שלי יצא מטומטם בטירוף יותר ממה שככה. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, כן, חברים, סתם, יש אבל למה אתה שם על למה? אתה יודע שזה יעזור רק לך ולא לי. האליט הזה עשה מלא עבודה. יודע מה? בוא נדפוק עליך פוק. פרינצס פויזן. אוקיי, זה לא נוגע בבניין הראשי. זה מה שטוב, כי חשבתי שזה הולך לגעת עכשיו. אני אמרתי, תברח או גריידר, תברח. תברח. תברחנס. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא, לא, לא. אוי לא, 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 זה לא טוב, זה לא טוב. תמות וויזארד, תמות או גריידר. תמות או פייר ספיריט. טוב, הכל בסדר, הכל לא בסדר והכל לא יהיה סדר. תמותי פרינצס. well played. נמאס לי מהוולקרי. היי, נכנסת לתוך המים, מה לא קר לה? וואלה, לא קר. תמותי, ולקרי. אוקיי, אני לא יודע איך זה נגע. לא, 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 אליט. נו מהר. יופי, האליט האלה. איזה מטומטם. אוקיי, הרסתי לו טאוור והרסתי לו גם את השני. כן, הרסתי לו טאוור. אוקיי, זהו, עכשיו הלך עליו בולר בולר, אייס וויזארד. הוא לא הולך להגן על זה, נכון? מה, אתה מטומטם? כאילו אתה יודע שאתה לא תצליח להגן על זה. אבל בסדר שעשה מה שהוא רוצה, כי אין לו חיים. ילד מנודה. פלייד, גוד גיים. הלל. אוקיי. הקלן הזה די... טוב, אז כן חברים, פה נגמר הפרק, וכן, מקווה שנהנתם מהפתיחה של האפיק צ'סט, וכן, יאללה.